שלום וברוכים הבאים לתרגול היומי לפני השינה, למגנות כסף, שפע והצלחה בחיים. ייתכן שזה יפתיע אתכם, אך בתוך כל אחד מאיתנו קיים בורא פנימי מופלא, בעל עוצמות אדירות. מעין גאון פיננסי רדום, מלא אומץ, מלא ביטחון ומלא השראה. הבורא הזה מתעורר כאשר אנו מממשים את הפוטנציאל של הכישורים, היכולות והמתנות הייחודיות שאיתן הגענו לעולם. המטרה של התרגול היא להאיר את אותו גאון פיננסי שהיה רדום עד כה, ולפתוח את המודעות שלנו לכוחות העצומים שעומדים לרשותנו בכל רגע כדי ליצור את החיים שנועדנו לחיות. האזנה יומיומית תעורר את תודעת השפע שקיימת בכל אחד מאיתנו, ותאפשר לנו לראות בבירור את תמונת ההצלחה בכל יוזמה שניקח, עוד לפני שנחליט לפעול. כאשר אתם מאזינים לקלטת לפני השינה, אתם שולחים מסר ברור לתת המודע שלכם, שאתם מוכנים להירגע עכשיו ולשקוע בשינה עמוקה ומתוקה. זו החלטה מצוינת, כי שנת לילה טובה תרגיע ותרפא את הגוף הפיזי, ותרענן ותחדד את המוח שלכם. וכשתתעוררו בבוקר, תרגישו כלילים ורגועים באופן יוצא מן הכלל, ובטוחים יותר ביכולת שלכם ליצור שינויים חיוביים בחייכם. אז עצמו את העיניים וקחו נשימה איטית ועמוקה דרך האף. ייצרו את הנשימה לרגע ושחררו אותה באיטיות דרך הפה. הרשו לגוף להירגע ולמחשבות להתמוסס. אין שום דבר שאתם צריכים לעשות ברגע זה. הכל בסדר. זה הזמן שלכם להרגיע את מערכות הגוף ואת הראש, ולשחרר את אירועי היום שחלף. בקרוב מאוד אתם הולכים לשקוע בשינה עמוקה ומתוקה, ואתם הולכים לישון בשלווה וברציפות משך כל הלילה. החלומות שלכם יהיו בהירים, מאירי עיניים ומלאי תובנות. וכשתתעוררו בבוקר, הגוף שלכם יהיה רגוע ונינוח. המוח שלכם יהיה צלול ובהיר. והתחושה שלכם תהיה אנרגטית ומלאת מוטיבציה. וזה כל כך קל. כל מה שאתם צריכים או רוצים לעשות הוא פשוט לנשום ולהרגיע את הגוף
לנשום ולהרגיע את המחשבות, להניח לעצמכם להיפתח ולתת לראש וללב לקבל את המידע הזה במלואו. זה לא הכרחי שתקשיבו או תזכרו כל מילה שנאמרת כאן, כי האוזניים שלכם לעולם אינן נעצמות. תת המודע, שהוא הארכיון בו נשמר כל המידע שנקלט על ידי המוח, ער תמיד ומאזין לכל מה שמתרחש סביבכם, גם כשהמוח המודע רדום. תת המודע שלכם יקליט בצורה מדויקת כל מילה שנאמרת. ובגלל שהמוח המודע שלכם ישן, לא תהיה לו הזדמנות לנתח או לבקר את המידע שמוצג לו, ולכן ההצהרות שהכי נכונות עבורכן תתקבלנה במוח בלי שום מאמץ. זה יאפשר לתת המודע שלכם להביא בקלות ובמהירות שינויים חיוביים במחשבות ובגישה שלכם. וכשהמחשבות והגישה שלכם ישתנו גם חייכם. אתם יודעים שבמידה ויעלה הצורך, תוכלו לסיים את התרגיל הזה בכל רגע שתבחרו. כל שעליכם לעשות הוא לספור בלב מ-1 עד 5. וכשתגיעו ל-5, העיניים שלכם תיפתחנה. הראש שלכם יהיה צלול וערני, ותוכלו לטפל בכל מצב בתבונה ובשיקול דעת. כעת העבירו את תשומת הלב לעיניים שלכם, ושימו לב איך האפפיים שלכם הולכים ונעשים כבדים יותר ויותר בכל רגע שעובר. ולמרות שאתם יודעים שתוכלו לפקוח אותן אם רק תרצו, אפילו עצם המחשבה על כך נראית לכם כמו טרחה מיותרת, ואתם בוחרים להשאיר אותן עצומות. וכשהעיניים שלכם נעשות יותר ויותר כבדות, אתם הולכים ושוקעים לתוך השינה. ואתם יכולים גם להבחין בקצב המושלם של הנשימות שלכם. בית החזה עולה ויורד בעדינות, ושב לעלות ולרדת כשהנשימה משתחררת לחלל. ומרגע זה ואילך, עם כל נשימה שאתם לוקחים, אתם נכנסים עמוק יותר ויותר לתוך תחושה של רפיון נפלא, שהולכת ומתפשטת בכל עברי הגוף. ואתם הולכים ונכנסים פנימה לתוך מצב רגוע
ומבורך של שלווה עמוקה. קחו נשימה איטית ועמוקה עד הבטן. ייצרו את האוויר לרגע ותספרו בלב עד 3. ואז שחררו את האוויר דרך הפה בקול רם, בהנחה איטית ומשחררת. ועכשיו תרשו לעצמכם לשקוע אפילו עמוק יותר לתוך הרפיה עם כל מספר יורד שאני סופרת. 10, 9, 8. תמשיכו להרפות. 7, 6. כנסו עמוק יותר ויותר. 5, 4. שחררו הכל. 3, 2, 1, 0. להרפות, לשחרר, להירגע.